מי מזדהה עם הסיפור הבא? בתחילת דרכי כמעצבת הגעתי לזוג שמתגורר ברמת גן לפגישה ראשונה לעצב את הבית שלו. אחת השאלות שלי הייתה, איזה סגנון עיצובי אתם אוהבים, איך אתם מדמיינים את הבית שלכם? ואז שרון האישה אומרת לי ככה, עידה, אנחנו רוצים בית בסגנון סקנדינבי. קווים סופר נקיים, צבעוניות מונוכרומטית, חומרים טבעיים, ואז באותה נשימה היא אומרת לי, אבל עידה תקשיבי, אנחנו מטורפים על הצבעוניות שלך. בא לנו כזה צבעים טורקיז, ורוד, השילובים האלה שאת עושה, עם נגיעות של פרחים. אמרת לה, אוקיי. בעודי מנסה להקל את כל המידע הזה, היא אומרת לי, ותקשיבי, אנחנו רוצים אלמנט אוריינטלי בתוך הבית, בא לנו משרביה, במרכז הבית. ואז היא שואלת אותי, עידה, הבנת? אמרתי לה, את האמת, לא הבנתי כלום. אבל מצד שני, אני כל כך מבינה אותך. גם אני חושבת שלעצמי, הייתי צריכה 5 בתים לפחות, בית לכל סגנון עיצובי שאני אוהבת. ואז שרון שואלת אותי, אוקיי, עידה, אז מה עושים? אמרתי לה, תקשיבי שרון, לכל אחת מאיתנו יש איזו אמת אחת תאורה וזקה בתוך הבטן, שהיא בעצם משקפת גם את הטעם שלנו, את הסגנון שלנו, את מה שאנחנו אוהבות. מה שצריך לעשות זה לנקות את כל רעשי הרקע. רעשי הרקע הם כל אותם לוחות השראה מהממים שאת רואה בפינטרסט, ואת אומרת, אני רוצה כזה. רעשי הרקע הם אותה חברה סופר סטייליסטית, שיש לה בית מהמם, שאומרת לך, שרון, תקשיבי, זה הטרנד, את צריכה כזה. אז אם תתעלמו מכל זה, ואם תקשיבו באמת לבטן שלכם, למה שאתן אוהבות, לסגנון האישי שלכם, שאתן יודעות מהו, יצא לכם בית מהמם, מילה של עידה.